אוי, מה זה? זה נראה כמו לבד, כמו פיסה מהגר. זה ברור שזה מהגר. כן? איזה יופי. אני לא יכולה להתאפק. מעניין מה זה. הנעל והזה שלי ביחד. נפלא, נפלא. לעשות קלוז-אפ. כן. טוב, אז רגע, חכית. אני סתם הבאתי לך את הפרח הזה עם הזה. פרח לב הזהב? וואו, איזה יופי, איזה קומפוזיציה מדהימה. שיו, אני מתה. שיו מי, אני מתה. שכו אחיה. שכו אמות. לא, לחיות עד סוף הטיול ואז למות. לא. זהו. הגר. גר יתו. אוי! אוי, זה בסך הכל פלסטיק.